נולדתי ב-7 לאפריל 1972 בביירות, לבנון. כן. כן. וכמה זמן גרת שם? שם גרנו עד תחילת המלחמה, ב-75, אוגוסט 75, מלחמה אזרחית. כן. וכן, וברחנו מלבנון באותה תקופה. אני לא יכול לזכור כי הייתי בן 3. אח שלי היה בן 1.5, ואמא שלי הייתה כבר בהיריון עם אחותי. אנחנו שלושה ילדים, אני הבכור. אז אני לא יכול לזכור, אני זוכר, יש לי תמונות תמונות שאני, זאת אומרת, בזיכרון שלי זה רק תמונות, זה לא מציאות. כן. כן. מה אתה זוכר מביירות? מביירות, טוב, כל התמונות שאני ראיתי וכל מה להורים שלי היה, הם סיפרו לי גם שהיה להם חיים מאוד יפים. באותו זמן ביירות הייתה ממש, הקהילה הייתה משגשגת. טוב, אחרי מלחמת ששת הימים, הקהילה התחילה כבר להתפזר והרבה יצאו מרצונם מלבנון, כי הם כבר לא, הם הרגישו שזה כבר קצת מסוכן. אבל אנחנו נשארנו כמו הרבה משפחות גם כן, נשארו עד הסוף. והיינו חייבים, עד הסוף, היינו חייבים לצאת ב-75, כבר לא הייתה ברירה. כן, אתם גרתם בשכונה היהודית? גרנו בשכונה היהודית, ואדי אבו ג'מיל. כן, שם גרתם. שם גרנו, כן. ובמה ההורים עבדו? אבא היה סוחר, היה לו חנויות, הוא היה גם כן, הוא היה נוסע הרבה לאירופה, קונה סחורות באירופה. ובדיוק באותו זמן כשהמלחמה פרצה, הוא היה באיטליה, אז הוא שלח אנשים להוציא אותנו משם ולהגיע לאיטליה, איפה שהוא היה נמצא. אז הוא היה נוסע הרבה, היה לו חנויות בביירות. וזהו, כמו הרבה חברים שלו, הרבה אנשים, הרבה יהודים, הם היו בקומרס. כן, במסחר. במסחר. והכל נגדע בבת אחת. סליחה? הכל נגדע בבת אחת. הכל נסגר בבת אחת כשהמלחמה פרצה, וזהו, ואני, לפי מה שהבנתי, כל היהודים יצאו משם. נשארו כמה שעד עכשיו גרים שם, אבל זאת אומרת, אין קהילה, לא הייתה יותר קהילה, לא היה יותר, איך אומרים, זה לא היה מאורגן כמו שזה היה לפני. כן, כן, זאת אומרת, כבר לא נשארה קהילה, ואתם השארתם מאחור את הכל? השארנו מאחור את הבית? הכל, הבית, העסק, בתים גם כן שהיו כי מעל ביירות יש מקומות בהר שהיהודים היהודים וגם הרבה אנשים היו הולכים לנופש, לחופשאות, עלה זה אחת מהעריות, חמדון, זהו, היו נכון, וזהו, אז השארנו הכל וברחנו. כן, ואז ברחתם בעצם לאיטליה? ברחנו. ידעתם שלא תחזרו? אבא שלי חזר כי סבא, סבתא, הם נשארו מאחורה, ובדיוק הם הלכו
איך אומרים, הם עלו להר, ושם הם הלכו, הם נשארו שם כי ביירות הייתה כבר תחת מתקפה, והיו הרבה, זאת אומרת, זה היה ממש, אי אפשר היה כבר לחיות בביירות. אז הם ברחו להר, ואבא שלי חזר כדי להציל אותם. עם קשרים שהיו לו, היו לו קשרים, אז הוא הצליח להוציא את סבא, סבתא, גם סבא מהצד של אמא, וכולנו הגענו לאיטליה. ואז מה קרה בעצם כשהגעתם לאיטליה? אז כשהגענו לאיטליה, זה היה סוף 70, זה היה 75, הגענו לאיטליה, ושם נשארנו בערך שנה לפני שהגענו לארץ. אז טוב, ההורים שמו אותנו בבתי ספר, בגן ילדים, וסבא, זאת אומרת, סבא, סבתא, רצו לעלות לארץ. לא היה להם, אצלם זה היה ברור לגמרי. צריך להגיע לארץ הכי מהר שאפשר. איך קוראים לסבא וסבתא? אז סבא וסבתא מהצד של אבא, רפאל, השם שלי זה על השם שלו, רפאל, וסבתא שרה ורפאל. שרה הייתה מאוד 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 ציונית, כל המשפחה שלה כבר, הם סורים, הם הגיעו ללבנון מסוריה. אז... מאיפה בסוריה? סליחה? מאיפה בסוריה? מאיפה בסוריה? מדמשק. מדמשק. מדמשק, בדיוק. אז כל המשפחה של סבתא שלי, לטי, הם עלו לארץ בשנות, לפי מה שהבנתי, בשנות 30 אפילו, 40, הם הגיעו, 50 גם כן, הם הגיעו לארץ מוקדם, לפני קום המדינה ואחרי קום המדינה. אז, ותמיד זה היה החלום שלה להגיע לארץ. זה היה החלום שלה, אבל היא הייתה מורה לעברית. איפה? בדמשק. הייתה מורה לעברית בדמשק. בבית ספר או? נראה לי כן, בבית ספר, כן, בבית ספר. אמא שלי תוכל לספר לך יותר טוב על זה. והיא הייתה מדברת עברית מצוין, עברית, ערבית, צרפתית. וכן, אנחנו... סבתא שרה, כן? סבתא שרה, בדיוק, אמא של אבא. אמא של אבא פאדי. וסבא רפאל, במה הוא עבד? וסבא רפאל, הוא גם, אנחנו כבר 5 דורות. אנחנו עובדים במסחר, בטקסטיל. עד עכשיו, עד היום. זאת אומרת, אני כבר הדור החמישי. כן. אז אני ממשיך כן, איך אומרים? את העסק המשפחתי. את העסק המשפחתי, בדיוק. כן. כן. אז זה הצד של אבא, ומה השם של אבא? השם של אבא זה פאדי מנחם. פאדי מנחם. פאדי מנחם. והצד של אמא עוד היו בביירות בזמן המלחמה? אז מהצד של אמא של אמא, סבתא שלי, נפטרה כשאמא נולדה. זאת אומרת, מהר מאוד, כמה ימים אחרי. וסבא שלי גידל את אמא שלי לבד. זאת אומרת, היא הייתה בת יחידה? היא הייתה בת יחידה, והוא גידל אותה לבד. והם היו גרים, היא נולדה בצרפת. כי סבא שלי היה, המשפחה של סבא שלי הייתה בלונדון, במנצ'סטר, לא, סליחה, במנצ'סטר, לא בלונדון, במנצ'סטר, באנגליה, וסבא שלי היה עורך דין, ובאותו זמן, באותה תקופה, הוא גם היה עובד עם גיסו במנצ'סטר, והם היו עושים הם עושים עבודה בין אינגלנד לצרפת. אז, והוא היה נמצא, הוא היה הרבה בצרפת, ושם הוא הכיר את אשתו, במנצ'סטר, והם עברו לגור בצרפת. ושם אמא שלי נולדה. אבל כשאמא שלה נפטרה, סבא שלי החליט שהם צריכים לחזור ללבנון, כי שם היה, ההורים שלה היו נמצאים בלבנון, אז הוא חזר ללבנון כדי לגדל אותה ביחד עם ההורים שלו. וואו. אז טוב, זה אני אשאל אחר כך גם את אמא על כן. על החוויה
החוויה הזו המורכבת. נכון. אז רק איך קראו לאבא של אמא? לאבא של אמא קראו דזירה ליניאדו. זה אבא של אמא, ולאמא שלה איך קראו? לאמא שלה לינדה. לינדה? כן. אתה יודע לאיזה משפחה? ססון. כן. דזירה ליניאדו ולינדה ססון. היא הייתה מחלב, סוריה חלב. והוא היה מדמשק. זאת אומרת, גם הם הגיעו ללבנון. גם הם באיזשהו הגיעו. שלב, לא נולדו שם. נכון. כמעט כל הקהילה הלבנונית באה מסוריה. כן. כן. אז גם המנהגים דומים. נכון, בדיוק. אז יש איזה שהם מנהגים שאתה משמר עד היום, ככה שחשוב לך? מנהגים? בטח. אני עכשיו נשוי לתוניסאית, שהכרתי בצרפת, כי אחרי שגרנו בארץ נסענו לצרפת, ושם אני גדלתי. לא, גדלתי בארץ, אבל אחרי זה הגעתי בגיל 12-13 לצרפת, ושם למדתי, וגם כן הכרתי את אשתי. היא טוניסאית, אבל אני תמיד מנסה לשמור על, כי היא אוהבת, גם כן היא אוהבת את המנהגים שלה, אבל אני תמיד מנסה לשמור על האוכל הסורי, לבנוני. אז זה גם מנהג שאני שומר עליו, כן. מה, בחגים? כן. מיוחדים בחגים? בטח, בחגים. טוב, בוא נגיד שאנחנו גרים עם ההורים פה קרוב מאוד, אז אנחנו בחגים תמיד ביחד. אז אמא מטפלת באוכל, אבל כשאני למשל יום שישי בערב אצלי בבית, אז אשתי תמיד דואגת שיהיה אוכל לבנוני סורי, איך שאני אוהב ואיך שהתרגלתי אליו. כן. אז מה היא מכינה? אז מה היא מכינה? היא מכינה למשל קישואים ממולאים, כוסה מחשי. כן, היא מכינה רזו פסוליה, אורז ופסוליה, בוא נגיד כל המטעמים הסורים, וסורי לבנוני, שאנחנו תמיד התרגלנו, גם כשהיינו בארץ גם כן. היינו גרים, סבא וסבתא היו גרים איתנו בארץ כשהגענו, אז טוב, תמיד שמרנו על המנהגים האלו. בארץ לאן הגעתם? אתה אומר שהיית בעצם שנה באיטליה? שנה באיטליה, והגענו לארץ לרמת אביב. רמת אביב. לשיכון עולים או לדירה? לא, לדירה ישר, כן. לדירה ברחוב, נדמה לי, אוניברסיטה, ואחרי זה עברנו לרחוב נווה אביבים. אני הייתי בבית ספר ארזים. כן. אז כן, אז הגענו לרמת אביב, ושם נשארנו עד כי אבא שלי כשהגיע לארץ, הוא המשיך, טוב, הוא היה עובד גם כן, הוא המשיך לעבוד בטקסטיל, והיה לו חנויות בנחלת בנימין, והוא היה עובד גם הרבה עם השטחים, היה עובד הרבה גם עם הפלסטינאים. אני זוכר שהלקוחות שלו, הפלסטינאים, היו מזמינים אותנו לרמאללה, והיו מזמינים אותנו לשכם. אני זוכר טוב מאוד את התקופה הזאת. אז הוא היה עובד איתם, אבל כשב-82 פרצה המלחמה עם לבנון, אז היה לו קשה, ואבא שלי החליט ללכת לצרפת. אז היה לו קשה מאיזו בחינה? היה לו קשה מבחינה של עסקים. הוא היה עובד הרבה עם הפלסטינאים, אבל 82 סגרו את השטחים, וכבר לא היה איך אומרים, זאת אומרת, היה מאוד קשה לעבוד עם הפלסטינאים שהיו בשטחים, שהיו בעזה. אבא שלי היה נכנס לעזה בשנות ה-70, כשהיינו שם, היינו גרים שם. אז זה היה כבר קשה, ויש לו את זה, התרבות שלו היא תרבות של, איך אומרים, ערבייה. היא תרבות של, אז הוא מדבר ערבית, והרבה יותר קל לו לעבוד עם אנשים שדוברי ערבית.
וגם בארץ. היה הרבה יותר קל לו לעבוד עם אנשים דוברי ערבית. אז זה נהיה מאוד קשה, וב-82 עברנו לגור בצרפת. וחזרנו לגור באותו רחוב שבו אמא שלי נולדה, כי הבית חולים שבו אמא שלי נולדה, ב-52, נמצא באותו רחוב שבו אנחנו הגענו אליו לגור, בצרפת. מאוד מעניין. וסבא וסבתא, איפה הם היו בצרפת? אז סבא וסבתא, סבתא תמיד הייתה איתנו והגיעה לצרפת איתנו, אבל סבא רפול, סבא רפאל וסבא דזירה נפטרו מהר מאוד ב-78. אנחנו הגענו לארץ ב-76, והם נפטרו ב-78, מהר מאוד. היה להם מאוד קשה להתאקלם, מאוד קשה. הם רצו לעלות לארץ, אבל הם לא ידעו גם כן מה מחכה להם בארץ. מה היה קשה במיוחד? היה להם מאוד קשה, כי טוב, לבנון זאת הייתה קהילה קטנה, וכולם מכירים אחד את השני, וגם כן היה להם הרבה קשרים עם, כי כל החיים שלהם הם היו גרים בביירות, בבירה, והיה להם קשרים טובים גם עם אנשי הממשל. אז הם הגיעו לארץ, אף אחד לא מכיר אותם, הם מדברים את השפה, אבל לא טוב. אבל מה שהיה קשה להם זה להיות פתאום להגיע למקום שבו אין להם, איך אומרים, שאף אחד לא מכיר אותם והם לא מכירים אף אחד. מאוד מאוד קשה. הם הרגישו שהם איבדו את המעמד? הם הרגישו שהם איבדו את המעמד, בדיוק. כן, סבא שלי דזירה, הוא היה עורך דין שכולם מכירים. ומומלץ, הם היו, סבא דזירה, כשאנחנו עזבנו, כשברחנו מלבנון, הוא נכנס לדירה שלו, ושם היו פלסטינאים שהגיעו וראו את כל הספרים, הם ראו ספרים על הציונות ועל ישראל. אז לצערנו הרב, הם התחילו להתעלל בו. והוא הגיע לדירה שלו כדי להוציא משם חפצים, כדי לברוח, לעלות להר. אז הוא הגיע לשם עם איש בוא נגיד בודיגארד, מישהו כי היה לו קשרים טובים עם הממשל. אז עד שהוא הצליח לראות מה קורה, כי הוא היה למטה, וסבא שלי היה למעלה בדירה, והם התחילו לענות אותו, התחילו לעשות לו, אז כשהוא ישר, הוא דיווח על זה, והגיעו והצילו אותו. הצילו אותו, זאת אומרת, הוא היה אמור ממש לא לצאת משם. אז, וזאת חוויה שממש עשתה לו הרבה, זאת אומרת, הוא מאוד סבל מזה. וכשהוא הגיע לארץ, הוא כבר לא היה לו חשק כבר בכלל לחיות. הוא ממש, אמא שלי סיפרה לי שזהו, הוא רצה כבר ללכת. אז וגם סבא רפול שהיה אחד בוא נגיד, כולם היו מכירים אותו בלבנון. אז הוא מגיע לארץ, וגם כן היה לו מאוד קשה, ותוך שנתיים שניהם נפטרו. כן. איך הייתה לך החוויה של העלייה לישראל? החוויה של העלייה לישראל, אמא שלי סיפרה לי הייתי מאוד, בהתחלה, מאוד עצבני בתור ילד. תמיד היו קוראים לה לגן, כי הייתי שם רב עם כולם. הייתי מאוד עצבני, וגם כן כשסבא ושני הסבות שלי נפטרו, יש לי תמונה שאני לוקח מספריים ואני גוזר ככה, אני חותך את השיער. כי אני ראיתי מסביבי, כולם חותכים את הבגד, אז אני חתכתי את השיער. כדי להפגין שהייתי ממש מאוד עצוב. אבל בהתחלה, אמא שלי סיפרה לי שהייתי מאוד עצבני אבל לאט לאט השתלבתי. הכי קשה היה לי, עד עכשיו אני זוכר, הכי קשה היה לי לעזוב את הארץ. כשהייתי בן 12.
זה ממש, היו לך חברים? היה לי חברים, עד עכשיו, ממש, יש בי ילד מאוד אומלל מזה שעזבנו את הארץ, אבל לא הייתה לי ברירה באותו זמן, הייתי ילד קטן, לא יכלתי להחליט בעצמי. ואז בעצם אתה צריך פעם שלישית בחיים להתאקלם במקום חדש. להתלכד במקום חדש, בדיוק, כן. לא, זאת הייתה פעם, כן, פעם שלישית, כן, נכון, והייתה לי גם פעם רביעית, כשנסעתי מצרפת למקסיקו. כן. כן. שזה באיזה גיל היה? זה כבר היה בגיל 25. שזה כבר בכל זאת יש לך כלים אחרים. נכון. להתמודד. נכון, בדיוק. אז איך זה בעצם לחיות ככה, גם אתה, גם ההורים בעצם חיים ככה באיזושהי תחושה של ארעיות? כן, היהודי הנודד. הלכנו ממקום למקום. לאבא שלי תמיד היה לו את החלום הזה, להגיע איכשהו למקסיקו, כי הרבה חברים שלו, אחרי מלחמת ששת הימים, נסעו מלבנון דרך הארץ והגיעו פה למקסיקו. הקהילה המקסיקנית, הלבנונית, טוב, הקהילה הגדולה של המקסיקנים זו קהילה של סורים, שהגיעו אפילו בשנות ה-20, 30, 40 של המאה האחרונה, אבל הלבנונים, עיקר הלבנונים הגיעו אחרי מלחמת ששת הימים. אז תמיד היה לו את הרעיון הזה, להגיע פה למקסיקו. היה לו הרבה אנשים שהוא מכיר, חברים שהוא מכיר, שאמרו לו שטוב, הם פה כבר הגיעו והם מאוד שמחים. אבל אנחנו עשינו... אתה אומר שהרבה יהודים מסוריה ולבנון כן עברו דרך ישראל בדרכם למקסיקו. נכון. נכון. הרבה שהגיעו פה למקסיקו אפילו לא היו אמורים להישאר במקסיקו. הם הגיעו למקסיקו, לנמל, ומשם הם היו אמורים ללכת או לארצות הברית, או לדרום אמריקה, אבל בסוף הם נשארו במקסיקו. זה היה, בוא נגיד, מקריות, כי בהתחלה הם לא תכננו את זה. אני מדבר על הסורים שהגיעו בהתחלה. זאת אומרת, בשנות ה-20, ה-30, הם לא היו אמורים להישאר במקסיקו, כי הם היו כמו בתור טרנזיט, כדי ללכת לארצות הברית. זה היה החלום. אבל נשארו במקסיקו והקהילה התחילה לגדול, והרבה לבנונים, אחרי מלחמת ששת הימים, הגיעו למקסיקו, והם השתלבו פה עם הקהילה הסורית. הסורית. אז, אבל זה שאתה אומר שהם עצרו בישראל, בעצם אני ככה שואלת את עצמי למה לא נשארו בישראל. למה לא נשארו בישראל? זה נכון, זה שאלה טובה. אני משער שהרבה מהם רצו לברוח מהמלחמות. הרבה מהם לא רצו לראות את הילדים שלהם בצבא. זה מה שאני משער. ולהגיד את האמת, כן, זה היה קשה, כי לחיות בלבנון היה מאוד, זאת הייתה קהילה ממש מאושרת. היה שם 18 קהילות, זאת אומרת, לבנון הייתה מדינה של 18 קהילות, בין הנוצרים והמוסלמים והיהודים, ובין הנוצרים הרבה קהילות נוצריות והרבה קהילות מוסלמיות, אבל הם היו חיים בשלום. זה היה חיים מאוד יפים, ופתאום הם ראו שהכריחו אותם לעקור את עצמם משם. אז הם רצו ללכת למקום של שקט. חוף מבטחים. בדיוק. נכון. אני רוצה לשאול אותך קצת על מנהגים לבנונים שאתם משמרים. כן. איך נראה אצלכם פסח? איך נראה אצלנו פסח? פסח זה מאוד שמח, מאוד עליז. אנחנו שרים את כל ההגדה. הילדים גם כן קצת
עכשיו שהם גדלו, הם אומרים לנו, מספיק, נו, רוצים לאכול. אבל אנחנו שומרים על זה. אנחנו רוצים לגמור את כל ההגדה, ולשיר אותה, איך שאנחנו שרים אותה, מאז, זאת אומרת, איך שלימדו אותנו לשיר אותה. כי אנחנו היינו גרים עם סבא וסבתא, והיינו עושים הכל ביחד. אז אני למשל למדתי לשיר את ההלל, איך שסבתא שלי לימדה אותי, לשיר את ההלל. והרבה דברים שאני למדתי מסבתא וסבתא. אז אני למדתי ערבית עם סבא וסבתא. אז פסח זה מאוד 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 שמח, מאוד עליז כזה, אנחנו שרים הכל. אח שלי נמצא בלוס אנג'לס והוא בא לפה למקסיקו, ואנחנו ביחד עם אחותי וכל המשפחה, אז אנחנו שרים הכל. והמאכלים, האוכל הוא אוכל לבנוני, מיוחד לפסח. וזה, כן, זה מאוד, פה, עם הזמן, מה שקרה פה זה שהרבה אנשים מחליטים בפסח ללכת לנופש, ולמקומות שבהם מארגנים להם את אבא שלי תמיד, הוא אף פעם לא, הוא לא הסכים אף פעם ללכת לבית מלון, או לאיזשהו מקום, כדי שיארגנו לו פה את הפסח. הוא תמיד רוצה שאנחנו נארגן את הפסח פה אצלנו בבית, ונשאר בבית, והכל בבית. אסור ללכת למקום אחר. כמו שתמיד עשינו מאז שיש לי זיכרון, מאז שיש לו זיכרון, אז כדי לשמר. לשמר, בדיוק. לשמר את המנהגים, בדיוק. מאוד חשוב. איך נראה יום כיפור בקהילה? יום כיפור בקהילה זה, אנחנו פה במקסיקו, איפה שאנחנו גרים, זה מקום של הרבה יהודים. זאת אומרת, זה מקום ממש, יש, במקסיקו היהודים גרים ב3-4 שכונות. אז יום כיפור והחגים, רואים את זה ברחוב. אנשים רואים את כל יהודים ברחובות, ופה הכל סגור, ובתי כנסת מלאים. זאת קהילה מאוד שמרנית. אני חושב שזה גם כן אחת הנקודות שעודדו את אבא שלי לבוא לפה למקסיקו. כי כשהוא היה בצרפת, מה שקרה זה שבצרפת זה היה יותר מדי מודרני בשבילו. הוא מאוד אהב פה את הקהילה, כי מצרפת למקסיקו, באותו זמן, ב-89, כשאבא שלי הגיע פה למקסיקו, 89, עוד פעם המלחמה האזרחית בלבנון פרצה. ואבא שלי בצרפת, הוא עוד פעם התחיל לעבוד עם לבנון. אז פתאום הכל נסגר לו. זה ממש, זה לא יאומן, איך אני ממש רואה שזה לא מקריות מה שקרה. היינו אמורים להגיע פה למקסיקו, ממש. זה היה כאילו המזל שלנו. אז, ואבא שלי התחיל לעשות את ההבדלים בין צרפת למקסיקו, הקהילה בצרפת והקהילה במקסיקו, והוא ראה שבמקסיקו זה קהילה שמרנית, זה קהילה שיש בה הרבה עקרונות שהוא מאמין בהם, ושדומים לו. וזה מה שעודד אותו לבוא לפה למקסיקו. אז כיפור במקסיקו זה משהו לא נורמלי, זה מאוד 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 יפה, כולנו בבתי כנסת, כולנו צמים, ופה ממש אין יהודים שהולכים נגד. יש יהודים אולי אבל אולי הם לא דתיים, אבל הם מאוד מאוד מכבדים את הדת. הם מאוד מכבדים את הדת ואת הדתיים. אז הם אומרים, אוקיי, אני אולי לא יכול, אני אולי לא מסוגל, יום אחד יבוא, אבל טוב, אני מעריך ומכבד את הדת ואת הדתיים. יש בשכונה שלכם, באזור שלכם, יש בית כנסת ליהודי לבנון? אז יהודי לבנון, מה שמוזר קצת זה שבמקומות אחרים, יהודי לבנון עשו קהילה בפני עצמה, עצמאית. אבל פה התחברנו לקהילה, פה במקסיקו יש 2 קהילות, של הספרדים 2 קהילות. הקהילה של הסורים מדמשק והקהילה של הסורים מחלב.
שתי קהילות, זה התפלץ, זאת אומרת שלא יודע מה קרה בדיוק, אבל הם היו ביחד, ואחרי זה כל אחד עשה את הקהילה שלו. אז אנחנו, היהודים הלבנונים, שייכים לקהילה הסורית של דמשק. כן. זהו. זה יותר דומה, נכון? זה יותר דומה, בדיוק, זה הרבה יותר דומה, כן. זה הרבה יותר דומה. אפילו עם הזמן, עכשיו הצעירים, כבר לא מסתכלים ממש. הם כבר לא מסתכלים. אז פעם הם היו ממש, איך אומרים, זה היה כאילו, שמי זה מדמשק, שמי. השמים רוצים להיות עם השמים, והחלבים עם החלבים. זה היה לפני 50-60 שנה, אבל לאט לאט, עם הדורות, ועכשיו כבר אין כבר, זה כבר לא מסתכלים על זה ממש. לא מסתכלים על זה ממש, בכלל לא. כן, ויש עוד קהילה של אשכנזים, ועוד קהילה של הטורקים. אז זה 4 קהילות בעצם, פה במקסיקו. כן. כן. מעניין. שאלתי על בית הכנסת, כי רציתי לדעת אם שימרתם משהו מהמנהגים שהיו בבית כנסת מגן אברהם. מגן אברהם, ועוד איך. אני בבית כנסת שבו אני נמצא, הוא שייך לקהילה החלבית, כי הקהילה החלבית היא הכי... חלבית או הדמשקאית? חלבית, כי יש בתי כנסת של החלבים ויש בתי כנסת של הדמשקאים. אבל אני... אבל שמלבנון, יהודי לבנון התחברו ליהודי... כן, ליהודי דמשק, נכון. אבל באזור שאני נמצא, הבית כנסת איפה שבו אנחנו נמצאים, זה שילוב של לבנונים, דמשקאים וחלבים. זה שילוב. אז, וזה באותה פרופורציה, בערך. אבל הוא שייך לקהילה החלבית. אז יש לנו, פה באזור, יש לנו אולי 7-8 בתי כנסת. אז יש בית כנסת של האשכנזים, יש בית כנסת של הדמשקאים, יש בית כנסת של הטורקים, יש בתי כנסת של חלבים. אבל אני הולך לבית כנסת שמאז שהגעתי למקסיקו הייתי הולך לשם ונשארתי שם, ואנחנו שם מתפללים, וכן, אנחנו מתפללים עם הנוסח של הסורים, חלבים, אבל בשילוב עם הרבה מנהגים דמשקאים ולבנונים. יש לנו... תן לי דוגמה לשילוב כזה. שילוב כזה. למשל, בשמחת תורה זה מאוד, מאוד יפה, יש שיר בערבית, שהוא שיר בערבית, אבל של לבנונים. ואני תמיד רוצה שישירו אותו, אז אני תמיד מעלה מישהו על כיסא שיש לו מבטא טוב ערבי, לי אין מבטא טוב, אבא שלי תמיד צוחק עליי, הוא אומר לי שיש לי מבטא כזה מצחיק, אבל אז אני מעלה מישהו שיש לו מבטא טוב, אוקיי? והוא שר את השיר הזה, וזה שיר לבנוני. זה שיר מוסא זן ומוסא זן, מוסא יא כחיל אל-עין, אז זה שיר שאנחנו שרים בשמחת תורה. יש לנו רב... מה המשמעות שלו, אם אתה יכול לשיר לנו עוד קצת? מוסא, אין לי את כל המילים עכשיו, מוסא זן ומוסא זן, מוסא זה משה, משה רבנו, משה שיש לו עיניים כחולות, שו הלל, איזה לילה, כולנו שמחים, וכולנו זורקים שקדים, זה שיר מאוד נפוץ, אפשר גם כן ביוטיוב, את יכולה לשים את השיר הזה, מוסא זן ומוסא זן, יוצא לך שיר, ואנשים ברחבי העולם, לבנונים, שרים אותו בשמחת תורה. כן, וואו. כן, כן. אז יש לנו רב שמדבר ערבית, ספרדית, עברית, והוא תמיד רוצה שכל אחד יהיה שמח, כל אחד יהיה, איך אומרים? ירגיש בבית. זהו. והרב הוא דמשקאי? הרב דמשקאי, המשפחה שלו מחלב, אבל הם גרו בארץ, הם היו גרים בארץ, ועכשיו הם גרים פה כבר הרבה זמן,
וכן, הוא מאוד סימפטי, הוא מאוד, אנחנו מאוד אוהבים אותו, אלון, חכם אלון טוויל, והוא תמיד דואג שכל אחד ירגיש טוב, שכולם ירגישו טוב. אז הוא מדבר לאלה שמדברים ערבית, בערבית. יש לנו הרבה שמדברים ערבית שוטף, וממשיכים לדבר רק ערבית, כי טוב, הם כבר בגילאים של מעל 70, אבל הם ממשיכים לדבר בערבית, אז הוא מדבר איתם בערבית. למשל, כשהוא עושה דרשה בבית כנסת, הוא תמיד מנסה להגיד כמה מילים בערבית, כדי שהם ירגישו טוב. ולמי שמדבר צרפתית, מילה בצרפתית. למי שמדבר בעברית, מילה בעברית. אז כולם מרגישים טוב. ובבית כמה שפות למדת כילד? אז אני למדתי בבית, כי הייתי גר בכל מקום ומקום. אז אני למדתי את השפה איפה שהייתי גר, במקום שהייתי גר בו. ערבית עם סבא וסבתא, עברית שהייתי בארץ. איטלקית אני מבין, אני לא מדבר טוב איטלקית, אבל אני מבין הכל. צרפתית, כי בצרפת אני עשיתי שם תיכון וגם אוניברסיטה. ספרדית. איזה עוד שפה אני מדבר. וזהו, שפת אם זה צרפתית. בבית דיברתם צרפתית? כן, דיברנו צרפתית מההתחלה, כי ההורים היו מדברים צרפתית בלבנון. כן. כן. כי לבנון היה תחת מנדט צרפתי באותו זמן. כן. כן. זו הייתה השפה בבית? זאת הייתה. עם סבא וסבתא ערבית, וסבתא לימדה אותך גם עברית, או שרק כשהגעת לארץ? רק כשהגעתי לארץ, כן. כשהגעתי לארץ התחלתי לדבר עברית, וצרפתית הייתי מדבר, מבין, אבל ממש מעט מאוד. וכשהגעתי לצרפת, שם אני בהתחלה הייתי קצת, איך אומרים? סרבן. רציתי להמשיך לדבר עברית, היינו בבית ספר, בהתחלה היינו בבית ספר של השגרירות בצרפת. ואחרי זה עברנו לבית ספר יהודי, רמב"ם, בצרפת, ושם למדנו לדבר צרפתית. ועכשיו אנחנו מדברים רק צרפתית עם ההורים. רק צרפתית. רק צרפתית. כן. כן. ועם הילדים, איזו שפה אתם מדברים? אז זהו, אני התחתנתי עם טוניסאית צרפתייה מצרפת, ובבית צרפתית, אז הילדים שלי מדברים ספרדית, אנגלית, צרפתית, עברית. וואו. כן. אני רוצה ככה, לסיום, רפאל, אם אתה יכול לתת לנו איזה מסר שחשוב לך להעביר לדורות הבאים. מסר שחשוב להעביר. אז מה שאני רוצה להעביר כמו מסר זה שצריך, לפי דעתי, לשמור על התרבות שלנו, לשמור על הערכים שלנו. זה משהו מאוד חשוב, ולהעביר אותם, למסור אותם לילדים, לדורות הבאים. זה מאוד חשוב בשבילי. אנחנו בתור יהודים קיבלנו את היהדות לפני שקיבלנו כל דבר אחר. נכון שמדינת ישראל מאוד חשובה, ארץ ישראל מאוד חשובה, אבל הדבר הכי חשוב שיכול לתת לנו ממש זה אחדות מסביב ליהדות ומסביב לערכים שלנו. האחדות הזאת היא מסביב ליהדות והערכים שלנו, תיתן לנו את הכוח להגן על עצמנו, דבר ראשון, וגם כן להגן על המדינה שלנו, על הארץ שנתן לנו, אני מאמין באלוהים, ואני יודע הארץ שאנחנו יושבים בה, זאת הארץ שנתנו לנו ושאנחנו צריכים לשמור עליה. ולפי דעתי זה מאוד חשוב לדעת שהדבר הכי בשבילי, הכי חזק זה הערכים שלנו והמסורת שלנו. המסורת שאנחנו צריכים להעביר לדורות הבאים. זה דבר שאני מאוד מאמין בו, זה דבר שאני מנסה להעביר לילדים, ואני מנסה תמיד להיות באווירה של מי שמאמין בזה. כי אנחנו חיים עכשיו בתקופה שהכל זורקים לפח כל דבר. כל דבר משתמשים בו, זורקים אותו לפח.
וזה מה שקורה, ואין כבר, איך אומרים, אין כבר ערך לכל המסורת. וזה הדבר הכי, בשבילי זה הדבר הכי מסוכן. אז אני חושב שזה המסר שאני רוצה להעביר למי ששומע אותי.